שלום, מה שלומכם? היום אנחנו בשיעור חשבון ונדבר על ישר המספרים. את ישר המספרים אתם כבר מכירים מכיתה א'. רק רגע, בואו נעבור שקופית. ישר המספרים הוא רצף של מספרים, שכל אחד אנחנו מתקדמים בקפיצות של 1. רק רגע. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים, זהו ישר המספרים. אנחנו יכולים לראות שיש לנו פה את המספר 0, 1, 2, 3. לכל מספר על ציר המספרים יש שני שכנים. בואו ניקח לדוגמה את הספרה 6. מי השכנים שלה? כל המספרים שנמצאים מצד ימין של הספרה 6 הם מספרים שגדולים מ-6. וכל המספרים, בואו נכתוב גדולים, סליחה על הכתב, ככה זה כשכותבים במחשב, אלו מספרים גדולים מ-6, וכל המספרים שנמצאים מצד שמאל הם מספרים, יודעים מה? למה אני עובדת קשה? בואו ננסה לכתוב עם זה. אלו מספרים קטנים מ-6. אלו כל המספרים שנמצאים כאן. קטנים מ-6. וכמה גדול 7 מ-6? בואו ניקח את העט. אם ניקח את 6 ונוסיף לו עוד 1, פלוס 1, כמה זה 6 ועוד 1? 7. המספר 6 והמספר 7 הם שכנים, 6 גדול מ-7 ב-1. לכן המספר 7 נקרא עוקב. מה זה עוקב? אתם כבר יודעים את זה, אני רק עושה חזרה. המספר העוקב זה המספר שגדול ממנו ב-1. בואו נראה אם הבנתם. מה המספר העוקב לספרה 3? אתם יודעים? יש לנו את 3, והמספר העוקב הוא פלוס 1. 3 ועוד 1, 4. המספר העוקב ל-3 הוא 4. מה המספר העוקב ל-10? אנחנו צריכים לקחת את 10, להוסיף לו עוד 1, ונגיע ל-11. 11 הוא המספר העוקב. בואו נחשוב. אם ניקח את ישר המספרים ונשים את המספר 21. רגע, לא, סליחה, לא כתבתי טוב. המספר 21. מה המספר העוקב ל-21? 21 ועוד 1, זה 22. זה המספר העוקב. ועכשיו נדבר על מושג חדש. בואו ננקה את כל מה שיש כאן. רגע. למה הוא לא מנקה לי את הכל? בואו נמחק בעצמנו. טוב, לא מוחק, אז נשאיר את זה. עכשיו נדבר על מספר קודם. אם אני לוקחת את הספרה 6, שדיברנו על זה מקודם, ועושה פחות 1, פחות 1, 6 פחות 1, 5. 5 הוא המספר הקודם. כשאנחנו לוקחים את הספרה 6, יש את 7, זה המספר העוקב. בואו נכתוב את זה. 7 הוא המספר העוקב לספרה 6, ו5 הוא המספר הקודם לספרה 6. זה בטעות. אוקיי. אז זאת הייתה חזרה קצרה, מה זה עוקב ומה זה קודם. היום בעמודים בחוברת יהיה לכם שאלות על ישר המספרים ועל המספרים העוקבים והקודמים. בהצלחה.